המשחק הזה יוצא לדרך, כדור ראשון, שער של גלבוע גליל. גריפין עם חדירה לא פשוטה בכלל, אבל הנה נקודות ראשונות הערב של אריק גריפין. זה לא פלא שהכדור הזה הולך לו לאיבוד. עכשיו חואקין שוחמן רץ בצד השני, מוצא שם את יחזקאל סקוארה. סקוארה עם החדירה עד הסוף, ויש לו נקודות. גלבוע יורדת טוב להגנה, לא מאפשרת להרצליה חיים קלים בהתקפות המעבר, והנה נקודות ראשונות לקבוצה המארחת כאן, אבל גלבוע לא מצליחה לעשות עם ההזדמנות הזו שום דבר. ועם סוף שעון ה-24, טוריאן גרין. פתיחה מצוינת של האורחים כאן, אדריאן מהצד השני. מעיין משאיר את זה לאנג'אי, שמראה מי הוא האיש הגדול והחזק בצבע עם הדנק היפה הזה. מסירה לברקץ. ברקץ לסיגר, סיגר, סולה גבוה גבוה מעל דניס וקולע עוד שתי נקודות לגלבוע גליל. 3.5 דקות לסיומה של המחצית הראשונה, האם הרצליה יכולה קצת לצמצם את הפער לקראת החצי השני? דניס עם החדירה היפה הזו. גרין רץ לבד את כל הדרך ומצליח לקנוע שתיים חשובות עבור הקבוצה שלו. תום מעיין. שוב משור, הולך בסוף על שלשה, וקולע, קארם משור עם שלשה חשובה לבני הרצליה. מה שמעיד על המשחק הלעיתי מבולגן ומפוזר שאנחנו רואים כאן. והנה נקודות ראשונות במחצית הזו של ג'ף אדריאן מתחת לסל, גלבוע גליל. שוחמן. תראו את הלחץ שם של הרצליה, אבל איזו מסירה של ג'ייסון סיגרס לגריפין. סקוורר, משחק מהיר עכשיו בצד השני, ויופי של מסירה של סקוורר. טוריאן גרין, קנסביץ' פנוי לגמרי מחוץ לקשת, קולע. ושוב מרפי אולווי, פשוט עם מהלך אישי פנטסטי. 3 דקות אחרונות של הרבע. משאור עם ניסיון לשלוש ומשאור. שוחמן מופקד עליו, דניס עובר את שוחמן, עובר את בירקץ וקולע 2, לא פשוטות בכלל. דניס 7 שניות לזרוק, משאור עם הניסיון המוצלח הזה. עוד 3 לבני הרצליה. בן צבי עם ההתקפה של גלבוע גליל. ניסיון לגריפין, בן צבי ל3 בפנים, בשעה טובה ומוצלחת גלבוע גליל קרה 3. עכשיו גם מקבל את הכדור בצד השני בהתקפת המעבר ועושה סל ועבירה. קארם אשור חזל ובן צבי מאבד את הכדור, גרין עם החטיפה לקארם אשור שמסיים את זה בדק. ושוב קארם אשור שם עם פעולה הגנתית גדולה. הרצליה מנסה לרוץ וטוריאן גרין עם השלשה הזו, הרצליה חוגגת כאן. הלאומי. תראו כמה פנוי אדריאן, וג'ף אדריאן עם 3 גדולה. נסה לזרז עניינים עכשיו, השמירה הכפולה. אדריאן שוב פנוי ושוב מדייק. ג'ף אדריאן סוגר כאן עניין ככל הנראה במשחק הזה. מהלך לחיצות ידיים בין מיקי גורקה לבין אריאל בית הלחמי. ועכשיו זה מסתיים. בני הרצליה 76, גלבוע גליל 66, ראינו כאן משחק רב תהפוכות שהתחיל עם שליטה של גלבוע גליל, לאחר מכן הפך להיות צמוד, ובמאני טיים מגיע בני הרצליה ולוקחת את כל הקופה.